חוויית הלקוח היא האקס פקטור של ארגונים בעידן הדיגיטל. לכן האופן שבו הלקוח חווה את האינטראקציות עם הארגון הוא המידע שצריכים לחתור אליו. לא מספיק להסתפק בנתונים סטטיסטיים יבשים או בניתוחי פניות למוקדי השירות. ארגונים צריכים לפתח אובססיביות למידע הזה, כי רק הבנה אמיתית של הלקוח תאפשר לנו לייצר מודלים עסקיים חדשניים, מוצרים ושירותים פורצי דרך. חשיבה ממוקדת לקוח היא חשיבה לא טבעית בארגונים. היא דורשת מאיתנו להסתכל על הארגון מבחוץ ולחוות אותו כמו הלקוחות, לשים בצד את הנחות היסוד שלנו ולחשוב ממש כמו לקוח. חשיבה ממוקדת לקוח מרחיבה את הפריזמה ולוקחת בחשבון את הסביבה בפועל הלקוח, חושפת את הארגון לאזורי העיוורון בהם מתרחשים תהליכים משמעותיים בחיי הלקוח. אחת המתודות שעוזרות ליישם חשיבה חיצונית לארגון היא Design Thinking, מתודה לפיתוח שירותים והצעות ערך, שמגיעה מעולם ה-Human-Centered. המתודה מיושמת כיום על ידי הארגונים המובילים בעולם ומשמשת להובלת תהליכי חדשנות מבוססי דיגיטל. לטכנולוגיה תפקיד משמעותי בעצמת החוויה ויצירת הערך ללקוח. לדוגמה, אחת המגמות הבולטות בתחום חוויית הלקוח היא חיזוי העדפות והתנהגויות. לצורך כך, אנו נדרשים כמובן להמון דאטה ויכולות מתקדמות של Machine Learning, שיאפשרו לנו לחזות את צורכי הלקוח ולהיות צעד אחד לפניו. יחד עם זאת, חשוב לשים לב שהטכנולוגיה לא הופכת למטרה בפני עצמה. השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו היא האם הלקוחות שלנו מפיקים יותר ערך מהחוויה החדשה.